שלום לכם, ערב טוב וחודש טוב. מיד במהדורה המוקדמת, מחלקות הקורונה קורסות, יותר מ-1,000 מאושפזים במצב קשה. נשמע פרטים מבתי החולים. נדבר על גם מה שהיה בערד, הותר לפרסום התיעוד הדרמטי מהירי בפורץ הרכב שם. היורה, אריה שיף, הוא אשם היום בהמתה בקלות דעת. תמונות מזעזעות מהיישוב נבטים שבנגב, בית הקברות הושחת בידי בדואי ופלסטיני שצילמו את עצמם והעלו לה טיק טוק. וגם שרה נתניהו, רעיית ראש הממשלה, תהיה כאן לראיון מיוחד. מהדורה מוקדמת, מתחילים. אנחנו פותחים עם הקורונה ועם המצב ההולך והופך להיות קשה של בתי החולים בהתמודדות עם מאושפזי הקורונה וגם עם מאושפזים אחרים. ומצטרף אליי פרופסור יעקב ברקון, מנהל מחלקת ילדים בהדסה הר הצופים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל תספר מה קורה אצלכם בהר הצופים. אין לכם מחלקות קורונה, כמה אתם מושפעים מזה? אז החדר מיון, חלק מהחולים מופנים להר הצופים. באחוז גבוה של פונים אלינו, למרות שהם נשאלים ונבדקים בכניסה, עדיין מתגלים כחולי קורונה, ואם הם זקוקים לאשפוז, הם מועברים לבתי חולים, להדסה עין כרם, ששם מרוכזים כל החולי קורונה. אז אתם באמת רואים שיש אחוזים גדלים והולכים של מי שמגיעים אליכם ומתגלים כחולי קורונה? בהחלט, מגיעים, אפילו אני רופא ילדים, אז מגיעים ילדים עם בעיות אחרות, כמו חבלות, תאונות, וגם הם מתגלים כמודבקים בקורונה. חלק מחלות חום, ייתכן שהם נגרמו מקורונה ובגלל זה הם באו, אבל זה משקף את התחלואה הגבוהה מאוד של האוכלוסייה. איך באמת אתם נערכים לבדיקות מהירות? מרגע שילד מגיע, אתם צריכים להתמגן ליתר ביטחון ועד שמגלים שהוא חולה קורונה? בהחלט, אז יש מספר נקודות סינון בכניסה לבית חולים, אחר כך בכניסה לבית חולים, הפונים נשאלים, יש מיון לחולים נשימתיים, חשודים כחולי קורונה, יש מספר טסטים, יש בדיקות מהירות, שהן בדיקות לא מאוד מדויקות, אבל הן עוזרות לנו, אנחנו מקבלים תשובות מהר מאוד, וחולים שנזקקים לאשפוז או לאיזושהי פרוצדורה, כולם נבדקים לקורונה, ורק אחרי שהם נמצאים שלילים, הם עולים לאשפוז. עד כמה כרופא ילדים אתה רואה שגילאי חולי הקורונה הולכים ויורדים? קשה להגיד לנו, אנחנו לא כל כך רואים את זה. מה שאנחנו רואים בעיקר, זה אחד הסיבוכים של קורונה בילדים, זה תסמונת חדשה, תסמונת דלקתית, שגורמת לפגיעה בדרכי עיכול, בלב, ילדים נכנסים לשוק, זאת תסמונת נדירה, אבל כבר נתקלנו בלמעלה מ10 ילדים כאלה, זה מצב מאוד מסוכן, ובהתחלה התפעלנו, אבל עכשיו ברור לנו שהווירוס עצמו הוא לא היה קשה. חלק מהילדים אפילו לא יודעים שהם היו חולים, והם מגיעים עם הסיבוך הקשה הזה. אז מה צריך לשים לב? אז ילד שנראה חולה, ילד שיש לו שלשולים, עקאות, אבל מה שהכי חשוב, ילד שנראה חולה עם חום גבוה, למרות כל ההגבלות, למרות שיש הרבה ביקורים טלפונים, הוא חייב להיבדק על ידי רופא, כי אם מאתרים את זה בזמן, ורוב מוחלט של הילדים כאלה, למרות המחלה הקשה שלהם, הם הותרו בזמן, הובחנו בזמן, וקיבלו טיפול בזמן, והתוצאות הן טובות, אנחנו עוד לא יודעים מה ההשלכות לטווח ארוך, אבל סך הכל הילדים האלה השתפרו מהר מאוד, אבל היו גם מקרים קשים מאוד. כן. אני מבינה שבתי החולים, בכלל בתי החולים ברחבי הארץ, החליטו למנן טיפולים אלקטיביים כדי לא להעמיס על בתי החולים. זה כמובן גם פוגע בבריאות הציבור באופן כללי. בהחלט. יש לזה הרבה מאוד השלכות. בהדסה נפתחו 4 מחלקות קורונה והן מלאות בחולים קשים מאוד. גם יחידות לטיפול נמרץ, למעשה, עובדות כבר מעל כל התקן שהיה להם. העומס הוא רב. וברור שחולים אחרים הם סובלים מזה, מספר מיטות שהם לא לקורונה צומצם, כל הצוותים, אפילו אחיות מכל צוות סיעודי, מכל מחלקות של בית חולים, הוא נשאב למחלקות קורונה, והצוות... כן, צריך להגיד שבעצם הייתה צריכה לעשות הערכות מעכשיו לעכשיו, להקמה של מחלקות שהן לא בתקן, זה לא משהו שמראש, יש בדרך כלל לבית חולים מסוים,
איקס חדרי טיפול נמרץ, ופתאום מחלקות הקורונה הופכות להיות לעוד חדרי טיפול נמרץ, עוד מחלקות טיפול נמרץ. בהחלט, בהדס עין כרם יש 4 מחלקות פנימיות, אז עכשיו יש להם למעשה 8 מחלקות פנימיות, הצוות הוא אותו צוות, יש קשיים גם בתקציב של הבתי חולים, כי כל הבתי חולים בירושלים הם בתי חולים, אמנם הם ציבוריים, אבל הם פרטיים, ויש קשיים רבים, גם בכוח אדם, שחיקת כוח אדם, אבל גם קשיים תקציביים. כן, אמרת לי לפני שהתחלנו את הרעיון, צריך קצת לעודד, בסוף לא יצאנו כאלה מעודדים, אבל אולי צריך פשוט להישמר, זה העניין היותר חשוב. אז את זה אנחנו אומרים מתחילת המגיפה, אבל אנחנו עם חופשי, שלא כל כך אוהב להקפיד על ההנחיות, ובאמת התחלואה היא גבוהה מאוד, ועכשיו הגענו לשיאי תחלואה, אבל מצד שני, הוחל תהליך מדהים, המבצע של החיסונים זה הצלחה מסחררת, שאנחנו נראה את התוצאות שלה אמנם בעוד מספר שבועות, אבל לדעתי, אם לא המבצע החיסונים הזה, אם לא היו מחוסנים כבר 2 מיליון איש והרבה מאוד אנשים מבוגרים, אז התחלואה בחולים קשים הייתה כבר הרבה יותר קשה. אז בימים כאלה שאנחנו מובילים את מספר החיסונים בעולם, אתה גאה להיות רופא ישראלי? בהחלט. אני גאה קודם כל להיות ישראלי, גם רופא ישראלי. כל הקולגות שלי מכל העולם שואלים אותי ומתפעלים מהמבצע הזה. וכבר אנחנו רואים לפי דיווחים ראשונים, איזשהם מחקרים ראשונים שבוצעו על ידי קופת חולים כללית ומכבי, הם הראו שאפילו אחרי חיסון ראשון התחלואה כבר יורדת. החל משבועיים אחרי חיסון ראשון התחלואה יורדת. אז אני מקווה מאוד, מצד אחד יש עלייה באחוז החולים הקשים, מצד שני אנחנו עוד מעט, אז יש אור בקצה המנהרה, אני מקווה שהאור הזה יתקרב אלינו. אנחנו גם נתקרב אליו. פרופסור יעקב ברקון, תודה רבה שהגעת לאולפננו, ובריאות טובה. תודה רבה ובריאות לכולם. אנחנו עכשיו לעניין הבא. אריה שיף מערד הוא אשם היום בהמתה בקלות דעת. במקביל הותר לפרסום התיעוד הדרמטי מהירי בפורץ הרכב. נראה ראשית את התמונות שפורסמו. רואים את הג'יפ, והנה אריה שיף מתקרב אל הנהג. יכול לנראה איזשהו דין ודברים, ואחר כך אותו נהג ממשיך ושיף יורה בו. תמונות באמת קשות. נמצא איתנו עורך הדין יעקב בורובסקי, ניצב בדימוס, שלום לך. שלום, ערב טוב. התמונות האלה, איך אתה רואה אותן? אני רואה אותן כמו שהן מצטלמות. הן ראיות מאוד ברורות שאין מדובר בהגנה עצמית. הראיות מדברות על כך שמחזיק נשק, תמיד מחזיק אותו להגנה עצמית, לא פעל בהתאם לכללים של הגנה עצמית, הייתה לו יכולת להימנע מהירי הזה, הוא לא היה חייב בשלב הזה לבצע שום פעולה, הוא לא היה, שוב, הכל נאמר בהסתייגות שאנחנו רואים קטע ולא רואים דברים במקשה רחבה יותר. התמונות הן לא פשוטות. כן, וזה גם לא נראה שהוא יורה לכיוון גלגלי הטנדר כדי למנוע ממנו לנסוע, אלא ממש ירי מכוון. אז זהו. אני חושב שהסעיף שלו אשם בהמתה בקלות דעת לאו דווקא מדבר על ירי מכוון, כמו על אדישות, על אי אכפתיות. אין פה חפץ בתוצאה מסוימת, שאחרת זה כבר היה בדרגת מודעות וכוונה הרבה יותר גבוהה. אני חושב שהפרקליטות והמשטרה עשו פה את הדברים בשום שכל, כי באמת האיזון החשוב הזה בין נשק להגנה עצמית ובין שיקול דעת לבין הפרה בוטה של הכללים, כפי שכרגע נראה, ואני אומר את זה על פניו ועם כל ההסתייגויות, כי הדברים עדיין לא הוכרעו במשפט, כפי שזה מצטלם, כולל זווית הצילום, הדברים מאוזנים, וכתב האישום בהמתה בקלות דעת מעיד על כך שהפרקליטות כן לקחה בחשבון שמדובר בנסיבות של מקרה
שבכל זאת האנשים שכלפיהם כוון הירי הם גונבי רכב, הם אנשים שפגעו. יחד עם זאת, המחוקק אומר בצורה מאוד ברורה, הגנה עצמית כשמה כן היא, כן. צריך שהרכיבים של הגנה עצמית יהיו ברורים ובולטים, ורק אז כאמצעי כמעט אחרון להשתמש בנשק. אני שואלת את עצמי על עצם האפשרות כשיש לך נשק, זה מצד אחד תחושה אולי שאתה יכול להגן על עצמך, מצד שני זה אקדח שמונח על השולחן, קצת מלחיץ שהוא מתישהו גם יפעל. בתוך הדבר הזה, כשהרבה פעמים אנשים עומדים חסרי אונים מול, כמו שראינו פה, בן אדם שבא פעם שלישית, או שכבר פעם שלישית גונבים לו את הטנדר, מה אתה חושב? אולי עדיף פשוט למנן את כמות הנשקים שנמצאים אצלנו? המציאות שאנחנו חיים בה היא לא מציאות שגרתית, היא מציאות ביטחונית, היא מציאות פלילית. בסופו של דבר, אני חושב שאדם שקיבל נשק צריך לקבל אותו ולהתמקצע, ולא ללחוץ על ההדק בקלות דעת או בחוסר אימון מספיק בכלל. הכלל המרכזי הוא שכשאדם יורה, הוא אדם שהוא מאומן פחות. כלומר, ככל שנרבה בהגדרה של מצבים, של מקרים, לאנשים, גם כשאוחזים בנשק להגנה עצמית, נמנע מהמצב הזה, ולו רק כדי להגיע לאותו מצב בודד, שמבחינה ביטחונית או פלילית, אתה כן צריך להגן על החיים שלך, של הסובבים אותך, ואתה לא תוכל להשתמש בנשק, אז אני מעדיף את ההחמרה, ולא למנן במינונים גסים שבסוף עלולים להפקיר אוכלוסיות שלמות. כן. עורך הדין יעקב בורובסקי, ניצב בדימוס, תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו לעניין הבא, צילומי לוויין חושפים שאיראן שלחה לתימן מעין רחפנים מתאבדים שמסוגלים גם להגיע לישראל, על פי פרסום בארצות הברית. טהרן שלחה את הכתב"מים האלה מסוג שהד למרחק רב, ואנחנו רוצים לדבר בעניין הזה עם תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, לשעבר רמת פיקוד דרום. שלום. ערב טוב, שרה. קודם כל, על המורכבות של הכלי הזה, על החדשנות שלו. הכלי הזה הוא כלי מתאבד, כלומר, זה כלי שאתה יכול לשים עליו חומר נפץ בכמויות משמעותיות, להטיס אותו לטווח של כמעט 2,000 קילומטר, אולי טיפה יותר אפילו, ולתת לו מטרה, והוא מאוד מדויק, מכיוון שבסופו של דבר אתה מכוון אותו עם עין של מצלמה, הוא יכול לפגוע כמעט בכל נקודה שאליה אתה מכוון. באיזה גובה זה... זה כלי מסוכן. באיזה גובה זה מגיע, ועד כמה קשה לאתר אותו? קשה מאוד לאתר אותו, מכיוון שאתה שולט בגובה, הוא יכול להיות כמו רחפן, הוא יכול להיות בגובה מאוד נמוך, והוא יכול להיות גם בגובה מאוד גבוה. אני מניח שמי שרוצה להפעיל אותו, ידע בדיוק איפה ובאיזה גבהים צריך להטיס אותו, כדי שלא יפעילו אותו, אבל הם גם ילכו על העיקרון של הכמות, הם יעיפו מספר כתב"מים כאלה, אם הם ירצו לתוך שטח מדינת ישראל, וגם אם יהיו לנו אחוזים טובים מאוד של פגיעה, עדיין יהיה אחד או שניים שיצליחו לפגוע, וזה עלול להיות נזק מאוד רציני. עכשיו, זה מה, כלי מה שלא הייתי של רוצה שיהיה בידיהם של האויבים, כן, שלי. מה הגודל של הכלי הזה? כמה, לכאורה הוא צריך להיות די גדול גם כדי שיהיה לו מספיק לעבור את כל ה-2,000, אני לא יודעת כמה קילומטרים שיש בינינו לבינם. נכון, הוא צריך מיכל דלק מספיק, אבל צריך לזכור שהוא מספיק קל, כך שבעצם הוא לא צריך להיות ממש גדול. הוא משהו בסדר גודל של מוטת כנפיים עד 10 מטר, והאורך שלו משהו בסביבות 3 מטר, כלומר הוא בנוי כך שהוא יכול לעוף רחוק, לא להתגלות ולשאת איתו מטען חומר נפץ, שעלול להסב נזק מאוד גדול. שרה, צריך לזכור שאנחנו מתמודדים עם אויב שבסופו של דבר חרט על דגלו את העלמות הציונות מן העולם. זה הדגל, הוא עושה את זה בהרבה מאוד אמצעים, כשהוא מנסה כל הזמן
להפעיל כוחות לא מתוך איראן. זה יכול להיות מתוך רצועת עזה, זה יכול להיות מלבנון, זה יכול להיות מסוריה, ועכשיו אנחנו גם מבינים שהוא יכול גם להפעיל את המחתרת החוטית ותימן, שאישית כפופה על שולחנו, שגם משם הוא יכול לשלוח מלאטים. הוא גם יכול לספק רחפנים מהסוג הזה לעזה ולחיזבאללה, ולנו אסור לחכות שהדבר הזה יגיע אלינו. מעניין, מה המעורבות של ארצות הברית, עד כמה היא יודעת מה קורה, מידע מודיעיני על מה שקורה, ולמה האיראנים בחרו להפעיל את אותם כתבאמים דווקא לאותו אזור בתימן שנשלט בידי המורדים החות'ים? אני אתחיל עם החלק השני, כי משם זה הרבה יותר קל, זאת אומרת, שם הרבה פחות אפשר לחייב אותם, ולהגיד שזה הם אשמים, או להגיד שזה הם הפעילו, הם מרחיקים את זה מגבולותיהם. שיתוף הפעולה עם האמריקאים בארבע שנים האחרונות היוצא מן הכלל, גם בהיבט של העברת מידע מודיעיני, הפעלת סוכנויות משותפות, גם פעולות משותפות, גם קיבלנו יד חופשית לפעול בכל מיני מקומות. אני לא יודע מה יקרה ב-21 בינואר כשביידן ייכנס, יכול מאוד להיות שמישהו ישים עלינו איזה שהם אזיקונים ויגיד לנו עד כאן מותר לכם ומשם אסור לכם, כן. מה שעלול להקטין מאוד את היכולת שלנו כן לפעול וכן להרתיע, מה שאנחנו עושים לא רע היום בסוריה, פחות טוב כן. במקומות האחרים. מעניין. אנחנו חייבים את חופש הפעולה ואת היוזמה הזאת. כן, תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, לשעבר רמת פיקוד דרום, תודה שהיית איתנו. תודה לך, שרה, רק בשורות טובות. אמן. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך תהיה כאן רעיית ראש הממשלה, שרה נתניהו, כבר חוזרים. שבנו אליכם, ואני רוצה לומר שלום לרעיית ראש הממשלה, שרה נתניהו, שלום לך. שלום, שרה. את מורידה את המסכה, חוששת עוד להסתובב? אני בדרך כלל עם המסכה כל הזמן. כן, אבל זה, את עוד לחוצה כשצריך להוריד וכולי, או שאת התחסנת פעם אחת, זה פורסם. נכון, בדרך כלל חיסון השני עכשיו. מה, עכשיו ממש? ממש עכשיו. יפה. אז תתכונני, אומרים שהחיסון השני עושה קצת יותר תופעות לוואי. תכוננת כבר. אומרים שאתה, אנחנו מדברים על מבצע חיסונים מאוד מאוד מרשים, גם ברמה הבינלאומית, וחשבתי, אומרים שאתם הרבה מתייעצים בבית, את ובעלך ראש הממשלה, יש לך חלק בזה, בדחיפה של ראש הממשלה לעניין הזה של החיסונים? האמת, ממש לא. לא? גם כל עניין ההתייעצות, בואי נאמר שהוא קצת מוגזם, ואת ככה... לא תמיד צריך להאמין למה שמדברים. אוקיי. אבל ברור שיש דברים שכן, אבל אני חייבת להגיד שבעלי התגייס לנושא בכלל בקורונה, אבל גם למלחמה בקורונה בצורה מדהימה, אבל למבצע החיסונים, אני חושבת שהוא דראה את הנולד עוד הרבה קודם, וכשהתחילו לדבר על חיסונים, הוא מראש רשם כבר את ישראל ממש בהתחלה. אני חושבת שאפילו פרופסור ברבה שמר לפני כמה ימים, אולי דבר שלא תמיד התקשורת אוהבת, אבל הוא אמר, אם, שהוא באמת, אם, שכל זה, כל המבצע הזה לא היה יוצא לפועל, אם ראש הממשלה לא היה לוקח את זה בתור ממש פרויקט אישי, והוא באמת לקח את זה, ואני אומרת, מאחורי הקלעים, מה שאני רואה, אני רואה את השעות על גבי שעות שהוא בילה, לפעמים הרבה פעמים לתוך הלילה, בשיחות עם מנכ״ל פייזר, איתו המון המון, גם מנכ״ל מודרנה, אבל בשיחות, וכמובן, בסוף השיחות, או בהתחלה, או באיזשהו שלב, מעלים את ראשי משרד הבריאות שתורמים בידע המקצועי שלהם לתוך השיחות. אני הבנתי שהשיחות היו מאוד רציניות, ממש ממש עלו לשאלות הגדולות והקטנות מבחינה רפואית, כן, מבחינה מדעית. כן, ראיינתי פה לפני רגע ישב על הכיסא הזה מנהל מחלקה בהדסה, ואמר שהוא מאוד גאה להיות רופא ישראלי בתקופה כזאת שישראל מובילה את עניין החיסונים. אז אני מוסיפה שאני גאה להיות רעייתו של ראש הממשלה במבצע המדהים שהוא מוביל, ושהוא מקבל הרצאה בכל העולם. בכל העולם פונים אליו ושואלים, מבקשים, כבר מבקשים ממנו גם השאלה של חיסונים. את העודפים להעביר. כן, קודם כל אזרחי המדינה הוא מחויב להם. דווח על כך שלפני כשבוע וחצי במהלך פריצה למתחם של, של מעון ראש הממשלה הרשמי, הוכנסתם לחדר צדדי מאובטח. תספרי לי מה היה שם ועד כמה זה דבר שכיח. תראה, אני לא יודעת מה אני יכולה להגיד. ברור שזה לא דבר שכיח. אני הבנתי שזה משהו נדיר ביותר. לא יודעת, לא בדקתי סטטיסטית אם זה לא, קרה. לא, אבל על עצמך זה כבר קרה כמה פעמים לא, שהכניסו אתכם לחדר? לא, לא, זה לא קרה. זה היה
באמת היו כמה רגעים של שמש ככה, של קרניים, שרצינו לתפוס טיפה מנוחה, בעלי כרגיל עם הספר, ושנינו יושבים ונחים וקוראים, ושמענו רעשים גדולים, הבנו שזה היה לא סתם הרעשים הרגילים של הפגנה, זה היה באמת גם מוקדם יותר, ואני אומרת, יש הבדל בין הפגנה, שזה דבר לגיטימי, לבין פריצה או ממש הסתערות, אז מסתבר, כי הסתערות היא לא דבר פשוט ותמים, זה לא להפגין, זה להסתער. וזה היה כנראה, ואז הם באו כולם, אמרו לנו שקרה משהו ולקחו אותנו. אנחנו כמובן עושים מה שההבטחה אומרים לנו לעשות, זה ברור שזה היה לא נעים, זה היה מפחיד, זה היה... זה לא היה הרגעים נעימים עד שהם הסתיימו. אבל מעבר לזה, זה היה רגעים לא נעימים להבין שאנשים מסוגלים להתכוון לזה. וכמה ימים אחר כך הייתה את הפריצה הגדולה לגבעת הקפיטול? נכון. את הרגשת איזושהי השוואה? כן, זה יצא מן צירוף זמנים כזה מזעזע, אבל כן, כמובן שהייתי מזועזעת כמו כולם, כשראו את מה שקרה בוושינגטון, זה היה באמת מזעזע ברמות שקשה לתאר, כמו ששם זה דבר שהוא לא קרה מעולם. גם כאן, כמובן, אני לא נכנסת להשוואות, אבל... זה לא נעים, וכשעושים הפגנות או כשרוצים, אני בעד הפגנות מכובדות ושקטות. אתמול העירו אתכם בחמש לפנות בוקר עם לפידים. לא יודעת אם שמעת את זה מהבית. גם על זה שמעתי, כן. זה גם לא נעים. הלפידים האלה הם תמיד עושים קונוטציות שמה הם רוצים לעשות איתם. צריך לחשוב על זה גם. זה לא, הפגנות צריכות להיות באמת מכובדות ודמוקרטיות ושקטות, ולפעמים זה, לצערי הרב, עובר את הגבולות האלה. הפעם הזאת זה באמת מה שהיה לפני שבוע. אתם חודשים ארוכים בעצם תחת מה שהמפגינים מכנים, המצור על בלפור, היו הפגנות יותר אלימות, יותר בוטות, עם כל מיני מיצגים לא נעימים. נכון. תספרי קצת איך את עברת את התקופה הזאת. תראי, בתקופה הזאת אני גם הגשתי תלונה למשטרה, שאני עדיין מחכה לקבל מהם איזה אות מה קרה לה. לא התייחסו לזה? אני התייחסו בזה שנפגשתי עם חוקרת משטרה, ושהייתה מאוד נחמדה, ודיברה איתי, ונתתי עדות, והיא רשמה את הכל, אבל מעבר לזה לא שמעתי כלום. כמובן שזה היה דברים שאני ציפיתי שגם כל אנשי הציבור מהקשת הפוליטית יזדעזעו, וימחו על זה, ושהיועץ המשפטי ימחה על זה, כי חשבתי מה היה קורה אם היו עושים את זה לאשתו, או לאשתו של מישהו אחר שהוא מחבב, אבל לא היה. מהצד של הליכוד ושל הימין היו באמת תחושות מאוד קשות של נחצו כאן כל הגבולות, וככה צריך להיות. אבל אני חושבת שזה היה צריך להיות חוצה גבולות של פוליטיקה, כן. וזה היה הדבר מבחינה אנושית שלא יעשה, גם המיצגים, גם האיומים, שבגינם נתתי תגובה על איומים. כן. את מאוכזבת מהיועץ המשפטי בהקשר הזה? לא נדבר עליו. בואי נשים לנו את הגבול הזה. אוקיי. מה חשבת על העזיבה של שר את הליכוד, והליכודניקים שהולכים בעקבותיו עוזבים את הליכוד? תראי, זה לא היה חדש שהוא עזב, כי הוא גם כשהוא היה, אמנם הוא אמר לפני ההתמודדות בפריימריז שהוא יקבל באופן דמוקרטי כל תוצאה. הוא גם אמר שהוא יישאר בליכוד בכל תוצאה. הוא גם אחרי זה דיבר בשבחו של ראש הממשלה על ההישגים שלו. וגם הוא יודע שבמפלגה דמוקרטית, כאשר יש, והליכוד פחות או יותר, המפלגה כמעט האחרונה לדעתי, שנשארה דמוקרטית, שזה לא ראש מפלגה שמחליט בעצמו, שבעצם מפלגות שבו... יש עוד את העבודה, את הבית היהודי, יש עוד לא כמה. העבודה לא ידעתי אם היא קיימת, עוד כן, יכול. לצערי הרב, אני חושבת שהיא הייתה מפלגה היסטורית וחשובה, היא לא נראה כן. לי שהיא קיימת. בכל מקרה, המפלגה היחידה פחות או יותר שמתפקדת ושעובדת, ושהיא ראש החנית של הפוליטיקה בארץ, זה הליכוד. וצריך לקבל כל תוצאה. אני יודעת שבזמנו, ב-99, בעלי ידע לקבל הפסד, אבל הוא לא ידע לקבל את ההפסד. מסתבר שהוא כביכול קיבל אותו, אבל מתחת לפני השטח הוא לא קיבל. והצעד הסופי היה עזיבה, אבל ברור שהייתה חתירה וחתרנות גם קודם. ואת חושבת שרבים ילכו אחריו מתוך הליכוד? לא, אני חושבת שלא. אני חושבת שמי שהלך זה אנשים שהחליפו מפלגות קודם גם, ושיש להם מניעים אישיים כאלה או אחרים, ובטח לא ניכנס. זה כן, זה מפלגה של פליטים. רוב האנשים שבה הם אנשים שחצו קווים פה ושם. אני לא חושבת שהם אנשים עם אידיאולוגיה ליכודניקית עמוקה, ואני חושבת
רוב אנשי הליכוד יודעים בדיוק מה כן. קורה ולאיזה גבהים ראש הממשלה הביא את הליכוד ואת המדינה. כן. הטענה היא שראש הממשלה מהגובה שלו לא נותן לצמחים לצמוח תחתיו. לא חושבת, זה לא נכון. אני יודעת שהוא מתייעץ הרבה, למשל, אפילו חלק מהאנשים שפרשו, גם גדעון בזמנו היה אדם שהוא היה בן בית אצלנו, לא פעם ולא פעמיים עשיתי לו קפה, ויש, ואלקין היה אצלנו הרבה. זה אנשים שכן, גדלו, וראש הממשלה גידל אותם, וטיפח אותם, אבל חתרנות ו... ומילים מהסוג הזה קיימים כנראה, וזה כואב, זה כואב במיוחד שאת רואה ש... כל כך הרבה אנשים שהוא גידל וטיפח, ודווקא נתן להם כל כך הרבה, מתנהגים בצורה כזאת, אבל זה משהו שלמדנו לחיות איתו עם השנים. כן. לא שאני משבחת את התופעה הזאת. אבל את אומרת, כבר יש לכם ניסיון. יש סיכוי לסולחה עם הילד שקד ובנט? לא צריך סולחה, כי לא היה ריב מוצהר, אבל מי שבדרך כלל, אני לא רוצה להיכנס, מי שבדרך כלל במשך שנים רבות, מדבר עליי, בין אם זה בתדרוכים לעיתונאים שמגיעים אלינו, בין אם זה, אני רואה את זה בין השורות, איזה מצד שלהם עליי, אז צריך לשאול אותם קודם את זה, וקודם כל התנצלות על כל מה שהם לאורך השנים הוציאו עליי, יש הרבה דברים, ולא יפים, ולא חבריים, ובהחלט לא קשורים לזה שהם מתיימרים להיות באותו מחנה, אולי לא כבר, אבל זה באמת לא שאלה שהיא חשובה עכשיו, השאלה המרכזית היא איך אנחנו... עוברים את הקשיים של הקורונה, איך אנחנו מתגברים על המחלה הקשה הזאת, שהיא בעצם מחלה שבעצם מאחדת את כל העולם. צריך לזכור כל הזמן כשמדברים, וגם כשבאים בטענות, צריך לזכור שאנחנו בסתירה אחת עם כל העולם, בסתירה אחת, ואנחנו בין המובילים. מובילים כן. בין השאר בטיפול, בסגר הראשון, בסגירת השמיים, בדברים שבעצם כל העולם עשה את זה. כשנכנסו לסגר השני, כולם כיתרו, אבל בעצם... רוב אירופה נכנסה לסגר שני, עכשיו אנגליה בסגר שלישי, מן הסתם הלכו עוד. התחלואה שם היא במספרים שהם גבוהים בהרבה, מקרי המוות למשל. כן. פי כמה וכמה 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 מאשר במדינת ישראל. תחשבי על ארצות הברית הגדולה, שיש שם מעל שליש מיליון מתים. עוד מעט זה יהיה כבר 400 אלף. כן. באירופה בדיוק היום ראיתי ששוודיה, שהיא אותה אוכלוסייה כמונו, חצתה כבר את קו ה-10,000 מתים. כן. אני לא אומרת שגם אצלנו אין, בעיקר באמת מהתקופה שאחרי הסגר הראשון, וכל בן אדם הוא נשמה, ולכל אחד יש משפחה שכואבת את מותו, ובין השאר ראש הממשלה מדבר על הסגרים כדי להפחית את האנשים שיגיעו לתחלואה קשה ולמוות. פשוט לשמור עליהם דווקא בישורת כן. האחרונה, שכבר מגיעים ורואים את האור בקצה המנהרה, רואים את האור... שבקצה המגפה את, כן. את החיסונים, לכן זה הזמן הכי הכי שצריך לשמור. כן, בפעם מבין... הקודמת שראיינתי אותך, אמרת אני מחכה כבר לחיסונים, אני חשבתי נכון. עצמי, הוא יהיה כל כך הרבה זמן, והנה אנחנו והנה כבר... והנה הוא הפתיע גם בזאת לחובה. את כבר אחרי חיסון ראשון, לפני שני. נכון. אני קוראת לכולם, כל מי שמשרד הבריאות מאשר, ואני בטוחה שזה יהיה עוד מעט לכל האזרחים מעל גיל 16, לבוא ולהתחסן, אנחנו ממש ממש... נגיע ראשונים בעולם שנוכל לצאת מהסיוט הזה. כן. זה סיוט לכל אחד. נכון. אבל באמת לכל העולם, האם זה מנחם. כן. לסיום אני רוצה לשאול אותך על הביקור של ראש הממשלה אתמול בנצרת. הוא נפגש שם וככה מנסה לגייס קולות מתוך הציבור הערבי. מה את חושבת על המהלך הזה? אולי זה יכול לחזור כבומרנג, שאז יגידו... הם כבר לא פסולים, אז זה בסדר גם משמאל לעשות קואליציות עם הרשימה המשותפת. קודם כל, אני לא חושבת שהם פסולים היו, גם לא בעיניו, אי פעם, אזרחי מדינת ישראל לכל דבר. ואני לא חושבת שזה שום דבר יחזור כבומרנג, כי מאז שאני זוכרת שהוא היה ראש ממשלה עוד בשנות ה-90, הוא תמיד אמר, אני ראש ממשלה של כל אזרחי המדינה. אני עוד זוכרת בשנות ה-90 סיורים שלי איתו, בכפרים, במגזר הערבי, הבדואי, הדרוזי, הצ'רקסי אפילו, ותמיד, גם כראש ממשלה וגם אז, בשנות ה-90 וגם עכשיו, תחשבי על זה שהוא נתן להם ואישר תוכנית של 15 מיליארד שקל למגזר הערבי. זה אף ראש ממשלה לא עשה לפניו. הוא הקים תחנות משטרה, הבנתי שיש כן. משהו כמו 11 תחנות משטרה ש... בתוך התקופה של העשר שנים. אז את חושבת שבאמת אנחנו נראה מה... והכי חשוב זה הסכמי השלום בנוסף לכל. זאת אומרת, כשהוא עושה הסכמי שלום,
תחשבי שב-72 שנות המדינה היו שני הסכמי שלום חשובים, אבל עם מחירים מאוד גדולים של סיני ומי כמוך יודע, ושל מאגרי המים של מדינת ישראל לירדן, בשלום עם ירדן, וכאן זה שלום תמורת שלום, זה, זה, זה בלתי נתפס, 4 הסכמי שלום, תוך זמן קצר, והסכמים גם בין הלבבות. אז את מאמינה שזה ישפיע גם על החברה הערבית-ישראלית? ברור, בגלל שערבים ישראלים בשמחה נוסעים לדובאי, בשמחה נוסעים לכל המקומות, והם היום עם דרכון ישראלי יכולים לנסוע, מה שלא יכלו קודם, אני חושבת שזה נפלא, יחד עם כל שאר הציבור הישראלי, אני חושבת שאני די האחרונה שעוד לא הייתה בדובאי, אז אני מחכה לסגה. גם אני לא, אולי ניסע. אז אולי ניסע, אני בטוח. אני רק רוצה להגיד שכמו שישראלים בדובאי יכולים גם ישראלי יהודי וישראלי ערבי להתחבק ולהיות חברים יחד בדובאי, למה שלא יהיו בישראל? זה משהו לגמרי לא חדש לבעלי, יש הפרדה מאוד גדולה בין הציבור והאוכלוסייה הערבית, שהיא ברובה הגדול רוצה חיים טובים, חיים אמיתיים, חיים של שלום וחיים של רווחה. וראש הממשלה רוצה לתת להם את לבין זה. לבין ההנהגה הקיצוני. לבין ההנהגה שהיא רוצה יותר הסתה. אז אני חושבת שתמיד הוא דיבר על ההנהגה ולא על הציבור הערבי. ואני גם לפני כמה שנים הייתי בבית ספר לבנות, בית ספר ערבי בלוד. התקבלתי שם כל כך יפה, יצאתי משם ממש מרוגשת. ולמה לא לעשות את זה? אני חושבת שזה הגיע הזמן לפיוס הזה. שרה נתניהו, גברת שרה נתניהו, תודה רבה שהיית איתנו, את מוזמנת שוב. שיהיה לך ערב טוב, ורק בריאות בהצלחה בחיסון השני. תודה רבה. אנחנו עכשיו לפרסומות, כבר חוזרים. שבנו, תראו את התמונות האלה מהיישוב נבטים שבנגב. שני ערבים, בדואי ופלסטיני, נכנסו לבית העלמין שם והשחיתו מצבות. אחר כך הם העלו את זה לטיק טוק. שלום לאביתר דוד, רכז רגבים בדרום. ערב טוב. קודם כל, מה אנחנו בעצם יודעים על האנשים האלה ועל הסיבה שהם עשו את זה? על האנשים עצמם ועל הסיבה לא יודעים יותר מדי, מה שכן יודעים שזו התופעה הזאת היא חלק משתלשלות של אירועים שהיישוב נבטים חווה, ולא בפעם הראשונה. היישוב נבטים נמצא מזרחית לעיר באר שבע, בלב כל הפזורות שמקיפות אותו מסביב, או כמו שהם חיים את זה גטו נבטים. ואחד לכל כמה זמן הוא חווה או פלישות או ריסוסים של גרפיטי על הקירות, או עכשיו לצורך העניין בתקופה האחרונה פלישה לשדות חקלאים שלו. והסרטון הזה שהתפרסם אתמול בעצם הוא, לא יודע אם המשך או קדימו למשהו יותר גרוע, אבל למעשה תופעה שחצה את כל הקווים, וזה ניפוץ של מצבות וחילול בית קברות יהודי. אם שני הפושעים האלה, המחבלים האלה, לא היו מעלים את זה לטיקטוק, גם לא היינו יודעים מהם, אבל כבר יודעים את זהותם. דבר שמראה על הרבה מאוד זלזול, ואפילו איזושהי תחושת עדנות שלהם אל מול השכנים שלהם. תראי, אני לא יודע עוד פעם את המניעים, אני בטוח שזה לא מניעים טובים, אוקיי? אבל באופן חד משמעי זה נגזרת של יחס אל המדינה, אל התושבים מסביב, וזה נובע בין היתר גם מזה שהמדינה לא נמצאת באזורים האלה, חוסר המשילות של המדינה. היה פה גם הזנחה לאורך תקופה, מצד שני גם אחריות מוטלת על המגזר הבדואי לחנך, לפתח, ולגנות כל מעשה שכזה, בלי קשר ל... אתה, אם אתה רכז רגבים בדרום, אתה בטח פוגש בדואים, בטח מדבר גם עם ראשי חמולה. בדרך כלל, לפחות מה שאני מכירה, התשובה היא, הצעירים שלנו משועממים, אין להם מה לעשות, תמיד יש איזושהי החלקה של זה, אין לקיחת אחריות משמעותית. אני חושב שזה משתנה. יש מקומות שכן, יש מקומות שלא, יש מקומות שיותר אכפת, יש מקומות שפחות. אבל בסופו של דבר, ההסתכלות הפרטית כתחושת הכיפוח, נקרא לזה כך, שהמדינה זורקת עלינו, שהמדינה לא שמה עלינו, ואנחנו לא חווים את פה שום דבר, היא נוכחת והיא קיימת, וזה בין היתר הגורמים להתנהגות הזאת. עכשיו, זה לא רק שזה, עוד פעם, זה לא שזאת הסיבה היחידה, כן? בסופו של דבר, יש פה יחס, כמו שאמרת מקודם, גם למדינה, גם לאזרחים, חוסר תחושת השייכות, שבמקרה הקיצוני הזה בעצם הוביל לחילול של כל, של הדבר אחד הכי קדושים לנו. אני חושבת שאתה עושה קצת הנחה. כאילו, להגיד שבן אדם הולך לנפץ מצבות בגלל שהוא לא מרגיש שייך, זה עשית לו טובה. להגיד שאנשים מסתובבים עם נשקים שלופים על הכבישים ונוסעים בפראות בגלל שהם לא מרגישים שייכים,
עשית להם טובה, כי בעיניי זה התנהגות עבריינית שהיא נובעת באמת מחוסר חינוך. עוד הפעם, האירוע הזה ראוי לכל גינוי, אין פה שום הנחה, אני אומר בסופו של דבר, יש פה השתלשלות של אירועים, זה האירוע הקיצון שלו, כן? שנבטים וגם בכלל היישובים היהודים חווים בזמן האחרון. את אמרת חינוך, אני אמרתי, זה מתחיל הרבה יותר מזה. זה הרבה לפני כן, בסדר? זה בכלל תפיסה שמה נגזרת החינוך. למה אתה מחנך? מה הערכים שלך? ופה אני לא יודע מה מאמינה שאותו אדם, בטוח שלא חיבת ציון ולא אהבת יהודים, אוקיי? אני לא יודע מה מאמינים סוף של דבר, אבל ברור, ברור, ברור שיש פה משהו רכוב שצריך לעקור אותו מהשורש, וכל המדינה לטפל בדבר הזה. עכשיו אנחנו ראינו תמונה מסוימת מיום אחד, או מלילה אחד בנבטים. תן לי רגע איזושהי תמונת רוחב שאתה רואה. את מתכוונת לנגב בעתיד הקרוב. אז קודם כל אנחנו... לא, באופן כללי על, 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 על פשיעה, על מקומות שבהם נכנסים גם לחממות. אז קודם כל, קודם כל, הנגב, וזה לא חדש, חווה, בטח זה עלה בתקשורת בחודשים האחרונים, גלים של, נקרא זה פרוטקשן, בסדר? עכשיו נחשפנו לתיק של פרוטקשן בריאת ערד, על קבלנים שהמשטרה פתחה יחידה חדשה שבעצם מטפלת בנושא הזה. פלישה לחממות, אנחנו ברגבים מלווים כבר למעלה מעשור תיקים של פשוט שבטים שלמים של בדואים שיושבים על אדמות פרטיות של יהודים. ופה במקרה הזה בית המשפט לא בדיוק סס, נקרא לזה ככה, להסדיר את החוק ואת הצדק. אם זה שפחים של פינוי פסולת, של פסולת במקומות של שמורות טבע, אם זה חמולות של נשק, סמים, כל מה, כל כולל הכל, ואנחנו בעצם קוראים פה לטיפול לסיום, בתופעה. לסיום, אני רוצה לשאול אותך איך אתה חושב שצריך לטפל בבעיה. זה קצת שאלה שאמורה עכשיו לפתוח יום עיון שלם על הסדרה ויחסי בדואים במדינת ישראל, אבל אם אתה צריך לתת לזה כותרת. אנחנו ברגבים חיברנו מסמך שנקרא מבחן הנגב, שהוא בעצם מגיד ארבעה שלבים עיקריים שהמדינה לאט לאט מתחילה בדיעבד לאמץ ממנו חלקים. שניים מתוכם, אני אגע בהם, זה קודם כל אין תחליף לנוכחות של המדינה, בטח בדרום, בסדר? אם זה רשות האכיפה, אם זה המשטרה, אם זה כל מה שצריך וכדי לטפל במצב. ושתיים, בעצם נקרא לזה פיתוח של ערים קיימות, בסדר? ועד יש את שבע ערים של הבדואים, להיכנס את הפזורה פנימה בפתרונות דיור, בתעסוקה, בחינוך, בהסברה. והשיעור של השניים אמור בטווח הרחוק כן לצמצם את התופעה, ואולי גם להטיב עם מה שקורה בנגב. טוב, נשארנו עם 3-4 ונשאיר את זה לשיחה הבאה שלנו. תודה רבה, אביתר דוד, רגבים. ושלום לך, שוהם עמית. ברוכה הבאה. תודה, ערב טוב. ערב טוב. את פרסמת פוסט מאוד מאוד שנגע לליבנו, וביקשנו ממך להגיע לאולפן, על דבר שסבלת ממנו שנקרא טוקופוביה. מה זה טוקופוביה? טוקופוביה זה בעצם חרדה מהיריון ולידה. פחד תהומי, לא החשש הרגיל של לפני לידה, של קרוב ללידה, של איך יהיה, ממש פחד תהומי שעלול למנוע אישה להיכנס בכלל להיריון ולרצות ילדים. זה דבר שמה, הוא כתוב בספר אני לא יודעת מה, של הפחדים? אני נתקלתי בו אישית, כשחיפשתי בעצמי איך הגיוני שאני לא רוצה ומשקשקת וככה נורא נורא הלחיץ אותי, אז נתקלתי בו באינטרנט. אני לא יודעת להגיד אם הוא ממש מוגדר באופן מסודר, כי הטיפולים שאני עברתי עד שהגעתי לטיפול מוכוון הריון ולידה, לא נתקלו בו. זאת אומרת, אנשי הטיפול לא הציגו לי אותו אף פעם כמשהו מוגדר. ובסופו של דבר את גילית שאת ממש לא יחידה, ויש עוד הרבה נשים שסובלות מזה. תתארי לי מה זה אומר. כלומר, כל אישה באמת, כמו שאת אומרת, שהיא נכנסת להיריון, לפני לידה יש חשש. מה זה אומר פחד תאומי? זה אומר שהמחשבות על ההיריון והלידה מעסיקות אותך, גם כשזה לגמרי לא רלוונטי, אם מדובר בי, אז החל מגיל 8, התחלתי לשאול, וככל שהתקרבתי לגיל שזה רלוונטי, וחתונה, וקשרים, ושזה נהיה מעניין, הפוך, הלכתי אחורה. נמנעתי מלשאול, נמנעתי מללמוד על זה. כל סיפור לידה, לקחתי ממנו רק את הדברים המפחידים, את הקושי, את הכאב, את האתגר, וככה זה היה נשמע. צריך לומר, היום את אימא ל... ילדה בת שנה. בת שנה, מזל טוב. זאת הסיבה שהחלטת שזה הזמן לדבר על זה. לגמרי. איך בעצם, מה מסייע להתגבר על טוקופוביה? אז אני באמת...
בניסים גדולים, פגשתי בהתחלה בטיפולי NLP ו-CBT, שהם עזרו לי בכלל לרצות, לקלף את הקליפות, לקפוץ למים ולנסות להיכנס להיריון. זה היה אחרי 4 שנים של נישואין, וכשכל 4 שנים זה אפילו, זאת אומרת, נמנעתי ממש מלדבר על זה, מלחשוב על זה, לקחתי את כל הסיבות ללמה לא. ואיתן חייתי, וזה היה מאוד מאוד רציונלי. Mm-hmm. זאת אומרת, דברים מאוד הגיוניים. ואז הטיפול שהכי ליווה אותי, זה טיפול מתחום ה-BOT, טיפול ממוקד הריון ולידה, שממש לימד אותי מאלף עד תף על תהליך הריון, על מה קורה בגוף, כל הדברים שנמנעתי מהם כל השנים. היא המטפלת ממש לימדה אותי צעד צעד, ואז כשמכירים את הדברים, הרבה יותר פשוט לפרק אותם ולראות מה מפחיד בתוכם. זאת אומרת... כן, ומהתגובות לפוסט שהעלית, אני רואה שבאמת הרבה מאוד נשים הרגישו הזדהות, הרבה מאוד נשים אמרו, פתחת לי, עכשיו אני מבינה מה יש לי או מה היה לי, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב להעלות את המודעות, ואני מניחה שגם לסביבה זה עוזר לדעת שיש כזה דבר. כלומר, אני מניחה שבן זוגך היה... מודאג, מה קורה, אמא שלך, זה לא פשוט, נכון? לגמרי, התגובות הראשונות הן, בסדר, זה מפחיד, כולן עושות את זה, זה מאוד מאוד לא חברתי, לפחד מזה, או להימנע מזה, או לא לרצות את זה, והתגובות הן בהחלט חסרות מודעות, זאת אומרת, לא יודעים על זה, חושבים שזה הפחד הרגיל, ולא מבינים עם מה את מתמודדת. זאת אומרת, אני דמיינתי... עולם אחר ממה שבסוף נתקלתי בו. אז למי שרואה אותך עכשיו וככה אומרת, וואו, אולי זה מה שיש לי, מה את רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאל תישארו עם זה לבד. תדעו שיש בזה טיפול, יש עם מי לדבר, ואל תפחדו להגיד את זה. זאת אומרת. שם עמית, אני מאחלת לך עוד המון לידות שמחות ובריאות, ותודה רבה שפתחת את ליבך בשביל אחרים. תודה לכם. מזל טוב גם ליום הולדת של הבת הקטנה. תודה. תודה. אנחנו לעניין הבא, הסוף לצמר בצהל עוברים לסוודרים סינתטיים כדי לא לפגוע בבעלי חיים, ואיתנו טל גלבוע, יוצאת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, שלום. אהלן שרה, מה בסדר גמור. לא ידעתי שיש עוד סוודרים מצמר, זה באופן כללי די מגרד. כן, האמת שפעם, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל פעם היו מחייבים את כולם לקחת את זה לחתום עליהם כשמתגייסים, וכן סתבר שרק בנות המין היפה הן אלה שהשתמשו בסוודרים האלה, אבל עכשיו יש החלטה גורפת בצור. שבעצם כל הסוודרים כבר לא היו מייצר בעלי חיים, אלא סוודרים סינתטיים. ההחלטה הזאת נובעת מאיזושהי מדיניות שהגיעה מפעילות שלך, או שזה באופן כללי החלטה של צה"ל? או שאולי זה יותר זול? כך, כשאני יצאתי מהאח הגדול, בעצם התחילה מהפכה בצבא. הרבה מאוד מהאנשים שהושפעו מתוכנית האח הגדול, התגייסו לצבא. ובעצם צהל מצא את עצמו מתמודד עם 10,000 חיילים טבעונים, שפתאום צריך להתייחס אליהם אחרת, יש להם דרישות אחרות, אנחנו לא לובשים שום דבר שמקורו בפגיעה בבעלי חיים, אם זה נעליים, קומטות, סוודרים, מזון כמובן, והוגשה קבילת ענק על ידי חיילת, על ידי 500 חיילים בשורה התחתונה, לאחר שפשוט היה, המנגנון היה מאוד איטי, והיה mm-hmm. מאוד קשה לקבל את הדברים האלה, mm-hmm. ואני חייבת לומר שאני לפני שבועיים הייתי בפגישה עם הבכירים בצבא, בפני קודש עם השר במשרד הביטחון, מיכאל ביטון, בנוגע לדברים שקשורים לבעלי חיים, ויש פתיחות אדירה, שינוי אדיר. לפעמים אני אומרת, הלוואי ובאזרחות היינו לומדים מהצבא איך להתנהל. מעניין. גם תזונה טבעונית בצבא זה לא דבר פשוט. תזונה בצבא זה לא דבר פשוט, נקודה. עכשיו, תזונה טבעונית זה עוד יותר מורכב. אז אני חייבת לומר שהבת שלי התגייסה לפני 3 חודשים. אני מודה שבהתחלה דאגתי, אבל גיליתי שממש אין מה לדאוג. כמובן, זה תלוי כמה יש פתיחות, אבל יש היום ממש עושים... לוקחים את כל הטבחים ומוציאים לכל הצבא מתכונים, ותמיד בחנוכה יש סופגניות טבעוניות,
ובאמת, הצבא יש פשוט עבודה מדהימה. הנושא הזה של הצמר, את יודעת, הדבר הזה עלה היום בוויינט, הכתבה, והסתכלתי ככה על, על התגובות, וכמו תמיד יש תגובות שהן פשוט עניין של בורות. אנשים בכלל לא יודעים, זה כמו שאתה מדבר על האם לקנות פוך מנוטות או פוך סינתטי. אנשים לא מבינים את הסבל האיום ונורא שעושים לבעלי החיים במטרה לכסות למשהו כל כך מיותר, שבחומר אחר אתה מקבל את אותו הדבר בדיוק. כן, אבל אגב, צמר... היום צריך לזכור ש... צמר, אני לפי מיטב ידיעתי, אתה לא צריך לפגוע בבעלי החיים כדי להשתמש בצמר שלהם. זה מה שאנחנו כולנו חושבים, אבל צריך לדעת שהתעשייה, היום הכל תעשייתי, והיום מגדלים את ה, בעצם עשו מניפולציה גנטית על אותם כבשים, והן מייצרות פי 7 צמר מאשר בטבע, הן חיות עם כל הצמר הזה בקיץ, ודווקא בחורף עושים להם את הגז עבור בני אדם. יש עוד פרקטיקה שעושים אותה, והיא פרקטיקה שחשוב לדעת אותה, שבעצם מצלקים את אותן כבשים ללא הלחוש, פשוט חותכים, מבצעים חתך, מהזנב ועד לפי הטבעת, כי מכיוון שיש שם כמובן, משם הן עושות את הצרכים שלהן, מגיעים זבובים ובעצם מטילים את הרימות שלהם באותו מקום, ובמטרה שהרימות לא יתפשטו בתוך הצמר ויוכלו את, אותו, את אותם כבשים בחיים, אז מצלקים אותם ללא הלחוש, וכמובן כל הכבשים אחר כך הולכות לשחיטה. יש בזה המון המון סבל מיותר לחלוטין, וכל הכבוד לצבא להחלטה הזו. יפה, טל גלבוע, מה הדבר הבא שאת עובדת עליו? האמת שזה עוד לא לגמרי לפרסום, אבל אנחנו עובדים על... אבל שאלת ואני חביבה. כן. אנחנו עובדים עכשיו על שיתוף פעולה מדהים עם איחוד האמירויות, בנוגע לשיתוף פעולה טכנולוגי בין ישראל לבין איחוד האמירויות, ותצא בקרוב משלחת ישראלית, שכולה עוסקת בחלבונים אלטרנטיביים, בדיוק כפי שהבטיח ראש הממשלה, גם במשרד ראש הממשלה הולך להתקיים צוות מקצועי, שיהיה מכל המשרדים, איך אנחנו מקדמים את הנושא הזה במדינת ישראל. אנחנו כבר מעצמה טכנולוגית, אנחנו צריכים להביא את עצמנו להיות מעצמת ייצור, להכניס מיליארדים למדינת ישראל, ולעשות את העולם הזה לטוב. יפה, טל גלבוע, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. לסיום, מזג האוויר הולך להיות חורפי וגשום, בחרמון ירד שלג, רוחות ינשבו הלילה, ביום ראשון השלג יפסיק, וביום שני אנחנו נראה שוב ימים גשומים. עד כאן לערב, תודה שהייתם איתנו, המשך צפייה מהנה, להתראות.